אז קודם כל שלום ובוקר טוב. אנחנו מדברים פה הרבה על ה-personal touch, על ה-face to face, אז אני לא יכולה להתחיל את הנושא בלי להגיד שזה מתחיל להרגיש כבר כמו משפחה. להיפגש כל פעם בכנסים, להתעדכן מי אחרי חופשת לידה, מי לפני חופשת לידה, מי עבר מקום עבודה. אז זה כיף ושמחתי גם להכיר פרצופים חדשים וגם לפגוש שוב את מי שאני מכירה הבוקר. וכמו שאנחנו אומרים, I look forward להמשך היום, להמשיך לפגוש ותיקים וחדשים. ואנחנו מדברים היום על כנסים ועל הקטע האישי, הבין אישי בכנסים, זה הקטע שאני אדבר עליו. וכששמעתי שאני צריכה לדבר, שיש לנו כנס על כנסים ואני צריכה לתת פרזנטציה על תערוכות וכנסים, נזכרתי, שמעתי לפני כמה שנים את יעל ארד, הג'ודאית, מדברת על מה שבעיניי אפשר לכנות החלק האכזרי של הספורט התחרותי. היא דיברה על זה שספורטאי חי 4 שנים, 24 שעות ביממה, כמעט 7 ימים בשבוע, כשהוא מתכונן לרגע קריטי אחד באולימפיאדה, או לסדרה של רגעים קריטיים, לסדרה של תחרויות. בבוקר התחרות, מה שקורה ברגע הקריטי הזה, זה מה שקובע. קם על צד שמאל, בא עייף, לא מרוכז, עשה טעות קטנה, 4 שנים ירדו לטמיון. אכזרי מאוד בעיניי. אז עולם התערוכות והכנסים הוא לא אכזרי כמו עולם הספורט התחרותי, אבל יש דמיון, והדמיון הוא שיש לנו להרשים מבקר, במיוחד אם הוא חדש, משהו כמו 5 שניות, לעשות רושם חיובי. 30 דקות לוקח לתקן את הרושם אם עשינו רושם שלילי. אין לנו 30 דקות בתערוכה, יש לנו 5 שניות. אין מקום לקום עייפים, לקום על צד שמאל, לבוא לא מוכנים, אין מקום ליום רע בתערוכה. ואנחנו יודעים את זה ואנחנו מתכוננים. אנחנו עושים את מה שהשיווק והמרקום יודע לעשות, אנחנו מדברים, או יותר נכון אנחנו מדברים החוצה את המסרים של החברה. אנחנו מדפיסים ברושורים, מקימים דוכן, שולחים הודעות לעיתונות, מזמינים אנליסטים, לקוחות פוטנציאליים, עושים את כל מה שאסף ולימור אמרו לנו בצורה נהדרת, וזה מצליח לנו, וזה מצליח לנו בגדול, ואנשים באים, עולים אלינו לרגל וגודשים את הדוכן שלנו. ואז בהנחה שהם מגיעים ועולים אלינו לרגל לדוכן, ואנחנו לא עושים את הטעות הנוראית שמוצגת כאן בתמונה, אנחנו לא מדברים בטלפון ונותנים להם לחכות עד שנקדיש להם דקה מתשומת הלב שלנו, אנחנו עושים טעויות אחרות. אנחנו עושים טעויות אחרות שאנחנו אפילו לא מודעים לזה שמה שאנחנו עושים הוא טעות. הטעות הנפוצה ביותר שאנחנו עושים היא שאנחנו ממשיכים לדבר. אנחנו ממשיכים לדבר כמו שהמרקום והשיווק יודע לעשות על החברה ועל המוצרים ולספר בשבחנו. העניין הוא שאנחנו שוכחים שלכל מבקר בדוכן יש עניין מסוים בחברה. יש סיבה שהוא בא לדוכן שלנו. קודם כל אנחנו חייבים לפני שאנחנו מדברים להקשיב ולהבין מי אתה, מה הביא אותך לדוכן שלנו, מה אתה רוצה לדעת. אני זוכרת את ימיי כשעבדתי בחברות מחקרי שוק, אחת החברות שעבדתי בהן בעבר הייתה גרטנר. הייתי באה לתערוכות בעיקר כדי לפגוש לקוחות קיימים וכדי להכיר לקוחות פוטנציאליים, כאקט שיווקי, למצוא לקוחות חדשים. בתחילת ימיי כשעוד הייתי ביישנית ומנומסת, הייתי מגיעה לדוכנים של כל מיני חברות ושומעת נאומים ומקבלת giveaways וברושורים והמון חומר על כמה החברה נהדרת. ובסוף הדקות הארוכות האלה שהם היו מתפנים לשאול מי אני, הם היו מבינים שאני בכלל לא לקוח. הם בזבזו חומר יקר, זמן יקר, על מישהו שאין סיכוי שיקנה מהם. עשיתי פה משהו? שומעים אותי? יופי. אז כמו שאמרתי, לברר מי אתה, מה מביא אותך לדוכן שלנו לפני שאנחנו פוצחים בנאום. איך נמנעים מטעויות נוספות, איך נמנעים מימים רעים בתערוכות? מתכוננים, ואני אדלג על השקף הזה ואני אעבור לפירוט. מתכוננים לפני התערוכה. עורכים סמינר טרום תערוכה מכמה סיבות. הסיבה הראשונה, מאוד מאוד חשוב שתהיה היכרות וגיבוש של הצוות שנוסע. לא ייתכן שאני אמורה להציג בדוכן בתערוכה עם נניח מנהל אזור גרמניה, האיש של החברה שלי שיושב בגרמניה, והפעם הראשונה בחיים שאני אפגוש אותו פנים אל פנים, תהיה בתערוכה בדוכן. אני צריכה להכיר אותו, אני צריכה להתיידד איתו טיפה, אני צריכה שיהיה לי נוח לבקש ממנו בקשות, כי אני צריכה לסמוך עליו, אני אהיה תלויה בו בשעות האלה בדוכן. כדאי שנבוא כשאנחנו מכירים ונוח לנו לתקשר בינינו. הגדרת מטרות ויעדים, מאוד מאוד חשוב. כל עובד של החברה
שנוסע לתערוכה חייב לדעת מה הסיבה שהחברה בחרה להשתתף בתערוכה, מה אנחנו רוצים להשיג בתערוכה, מה התפקיד שלי כעובדת החברה בתערוכה כדי להשיג את המטרה, מה רוצים ממני? לאסוף 50 כרטיסי ביקור של לקוחות חדשים, 30 כרטיסי ביקור של לקוחות מוורטיקל מסוים, נגיד מפייננסס, 5 כרטיסי ביקור של לקוחות קיימים של מתחרים. הדברים האלה חייבים להיות ברורים כדי שאני אדע מה אני עושה שם ואני אהיה יעילה ואפקטיבית. דיברנו על זה, רות הזכירה את זה קודם, סבב תורנויות דוכן. יותר מדי אנשי מרקום שפגשתי סיפרו לי איך הם מה שנקרא שכחו אותם בבית, ננטשו בדוכן, 8 שעות ו9 שעות עמדו לבד בדוכן, באו אנליסטים, באו עיתונאים, באו מתחרים, באו לקוחות והם ניסו לאלתר איזה מסר להגיד למי ויום רע מאוד בתערוכה, אנחנו לא רוצים דבר כזה. אחריות לוגיסטית, גם רות הזכירה ואני לא יכולה אלא שלהסכים איתה. נגמרים המים, אין וי-פיי בדוכן, נגמרים הגיב-אווייז, מנורה נשרפה, יותר מאדם אחד מראש צריך לדעת שהוא אחראי על הדברים האלה כדי שלא יהיו לנו פאנצ'רים בזמן התערוכה. הגיע זמן התערוכה, show time, communication time. כשחשבתי, עוד דבר שחשבתי עליו חוץ מאליעל ארד, כשחשבתי שאני צריכה לדבר על תערוכה ועל עניין 5 השניות, נזכרתי בשני ציטוטים שאני מאוד אוהבת, מאוד שימושיים לי ביום יום ומאוד רלוונטיים לעולם תערוכות וכנסים. הראשון של מאיה אנג'לו שאומרת, למדתי שאנשים ישכחו מה שאמרתם, אנשים ישכחו מה שעשיתם, אבל אנשים לעולם לא ישכחו כיצד גרמתם להם להרגיש. הציטוט השני של דוקטור קרול מקול שאומרת, אנשים לעולם יזכרו את אלה שהקשיבו להם. אז במילא לא יזכרו את מה שאנחנו אומרים, את כל האינפורמציה שמקבלים מכל הדוכנים שמבקרים בהם בתערוכה, במקום לדבר, בואו נקשיב, בואו נגרום לאנשים שפגשנו בתערוכה לזכור אותנו, לעבור איזושהי חוויה, להיות שונים מעוד עשרות או מאות אנשים שהם יפגשו בתערוכה, מכיוון שאחרי התערוכה, כשאנחנו עושים את הפולו-אפ, אנחנו רוצים למנף את ההיכרות שנוצרה בתערוכה, אנחנו לא רוצים שזה יהיה עוד קולד קול אחד מיני רבים, אחרת מה עשינו בתערוכה? איך עושים את זה? איך גורמים למבקרים שאכן הקשבנו להם? קודם כל מקשיבים להם מתוך סקרנות, וזה כלי הקשבה שלא ניכנס אליו עכשיו, מי שכבר היה בסדנאות מכיר את הכלים, כלי שנקרא empowered listening, הקשבה מעצימה, מקשיבים מתוך סקרנות, לפני שמדברים, מי עומד מולנו, מה מביא אותו לדוכן שלנו, מעניין אותנו לגלות פרטים חדשים. אנחנו רוצים שהמבקרים, הם יעשו את רוב הדיבורים, שלא אנחנו נעמוד וננעם והם יעשו כן כן עם הראש, אלא אנחנו רוצים לשמוע מה יש להם להגיד, מה מעניין אותם, לכן אנחנו נשאל, וכשהם מעלים שאלה או עולה איזה עניין, אנחנו נתייחס בקיצור, brevity, מהמילה brief. עוד פרט שחשוב לזכור, 76% מהמבקרים בתערוכות באים לשמוע מה חדש. כשהם חוזרים הביתה למקום העבודה שלהם, שואלים אותם, נו, מה ראיתם בברצלונה, או מה ראיתם ב-IBC אמסטרדם, או ב-CES בווגאס, מה חדש? אז כדאי שנתייחס בדברים שלנו, לא לכל ההיסטוריה של החברה ונספר סיפורים, אלא בכמה שניות, בכמה דקות בדוכן, מה חדש, ואפילו נכניס את המילה חדש לדברים שלנו. כשאנחנו מספרים על מוצר, או על פיתוח חדש, או על לקוח חדש, חדש זה המוטו. דיברנו על לחמם את התקשורת, ג'ו אמר, לעשות איזשהו קשר אישי שיזכרו אותנו אחר כך. מגיע מבקר לדוכן ואומר, אני איציק כהן מחברת זאת וזאת מירושלים. דיברנו על להוסיף מימד פן אישי. ירושלים, הייתי בצבא בירושלים, אמרת מירושלים, ישר הגעת לאיזה פינה חמה שיש לי בלב לעיר הזאת. עכשיו, מאוד חשוב, רק אם זה אמיתי, רק אם זה בא לכם בטבעיות, לא לזייף את זה, לא להעמיד פנים, לא לנסות להמציא או להיות ידידותיים איפה שזה לא הולך, כי זה חורק וזה מזויף וזה לא עובד. זה עשה לכם משהו? שתפו, לכו למקום האישי. עוד דרך להראות למבקרים שאכן הקשבנו להם זה לתת להם משוב, לתת להם acknowledgement, הוקרה. בסיום הפגישה להגיד משהו ועוד פעם, רק אם זה אמיתי. להגיד משהו כמו, היה כיף לפגוש אותך, תמיד נעים לדבר עם מישהו שהוא כל כך בקיא בחומר, חסכת לי הרבה הסברים מיותרים. להוסיף עוד משהו שיראה התייחסות אישית. עוד דבר מאוד חשוב, לא להמציא, לא להניח הנחות. אם אני אחזור רגע לימים שבהם הייתי מבקרת כאשת שיווק של גרטנר בתערוכות, אז היו אנשים שהיו טורחים לברר ומסתכלים ככה, את עינת עופר מגרטנר, אז טוב מאוד שאת פה, בוא אלי, קוראים לאיזה מנהל מוצר, אתה זוכר שגרטנר כתבו על זה וזה וזה והם לא כתבו עלינו, אז עכשיו תקשיבי, זה גרוע מאוד שלא כיסיתם את השוק שלנו וככה וככה, ומתחילים לנאום לי, מי אני מגרטנר? אני אנליסטית, אני הבן אדם, זה הזמן,
את מגרטנר, מה מביא אותך אלינו לדוכן? מה מעניין אותך? עם מי אצלנו מעניין אותך, חשוב לך להיפגש? לא להניח שאם אתם יודעים כבר מי הבן אדם, בדיוק מה הוא רוצה, מה התפקיד שלו, לעצור, להמשיך ולברר. שאלות, הקשבה ושאלות. אם יש 2 מילות מפתח שתיקחו מכאן היום, זה הקשבה ושאלות. מה עם הצוות במהלך תערוכה? דיברנו עכשיו על הפייס טו פייס עם מבקרים. התקשורת ממשיכה גם בתוך הצוות. לעשות בריפינגס, תחילת כל יום, אמצע כל יום, סוף כל יום, כל הזמן להיות בעניינים מה קורה, מה לא עבד, מה טעון שיפור. אם יש טעות, אם יש קצר שקרה ביום הראשון של התערוכה, אנחנו רוצים לדעת את זה ולא לגרור את זה למהלך כל היומיים או 3 ימים או כל תקופת התערוכה. לגלות, לתקן, להמשיך הלאה. חזית אחת מול המבקרים בדוכן. גם אם קולגה שלי אומר שטויות, אומר שהמחירים שלנו הם הכי יקרים או הכי זולים ואני איש מחירות ואני יודע שהוא מדבר שטויות, אני אעיר בעדינות, אני לא אסתור אותו, אנחנו לא נחבס כביסה מלוכלכת ליד מבקרים, אנחנו צוות אחד, חזית מאוחדת, את כל זה נעשה מאחורי הקלעים, נעשה את זה בבריפינגס, בצד. קשב מלא למבקרים. כל מה שאנחנו עושים זה לתת תשומת לב למי שמגיע, אנחנו לא מדברים בטלפון ולא אוכלים ולא יושבים ולא משוחחים בינינו ולא מתעסקים עם כל מיני דברים, אנחנו זמינים ופנויים לקבל בחיוך רחב את המבקרים. משמרות דוכן שניתן לעמוד בהם, מחקרים שעשו מראים ש4 שעות מקסימום 6 זה סביר לדרוש מנציג לעמוד בדוכן, אחר כך הוא מתחיל להיות רעב, צמא, עייף, לא מרוכז, לא סבלני, יום רע בתערוכה. אנחנו לא רוצים נציג כזה שיקבל את המבקרים שלנו. לקבוע את הדברים האלה מראש ולהקפיד לקיים אותם. סיימנו, חזרנו הביתה עייפים אך מרוצים עם שק של כרטיסי ביקור שתכף מיכאל גלי יגיד לנו מה לעשות איתם. עוד טיפ אחד קטן לפולו-אפ. הרי אמרנו שכל העניין בתערוכה או אחד מהעניינים החשובים זה ליצור איזשהו קשר שהוא יהיה משמעותי ושיהיה קל אחר כך למנף אותו ולהמשיך אותו אחרי התערוכה. אז מאוד חשוב שאת שיחת הטלפון הראשונה, את הפולו-אפ הראשוני, נניח שאני מנהלת מרקום ואני פגשתי מבקר בדוכן. אני חוזרת מהתערוכה, לוקחת את שק כרטיסי הביקור, אומרת אוקיי, אלה גרמניה לאיש המחירות הגרמני, אלה פייננס למי שאחראי על ורטיקל של פייננסס. לפני שאני עושה את זה, אם אני דיברתי עם מישהו בצורה אישית, אני עושה את הטלפון הראשוני ואני אומרת לו, שלום, מדברת עינת עופר מהפורום לתקשורת שיווקית, זוכר? נפגשנו בברצלונה, זה זמן טוב לדבר? תמיד חשוב לברר כל שיחה דרך אגב, אם זה זמן טוב לדבר. לא, קובעים זמן אחר, כן? ממשיכים. עכשיו, ניתן ואף רצוי לחמם את התקשורת להזכיר איזשהו פרט אישי מהפגישה שלנו וכאן להתקדם בזהירות ואני אסביר מה הסיבה. נניח שהוא זוכר ואנחנו ממשיכים לדבר ואני אומרת לו, זוכר? נפגשנו בברצלונה, גילינו ששנינו למדנו באוניברסיטת באר שבע. למה להתקדם בזהירות? יכול להיות שבתערוכה היה לו אחלה מצב רוח, הוא הרגיש חופשי לדבר איתי, הייתה שיחה ידידותית ואישית והיה כיף. הוא חזר לעבודה, הוא עסוק, הוא לחוץ, אני תופסת אותו ברגע שממש לא בא לו להסתחבק. אני לא אכפה עליו ידידותיות. אם אני קולטת בחושים, בהקשבה שלי באותו רגע שהוא לא פתוח לקו הזה, לזנוח אותו ומיד ולעבור לדבר פורמלית, לחזור לדבר ביזנס. אוקיי? הוא כן פתוח, מה יותר טוב מזה? אנחנו מתיידדים איתו, אנחנו מחממים את הקשר ומשם ממשיכים ביזנס. עכשיו, רוב הסיכויים שהוא צריך מישהו אחר בחברה, הוא צריך איש מחירות, איש טכני, אני זאת שעושה את החיבור, זאת אומרת, אני מלווה אותו ומראה לו שאני דואגת לו, מעבירה אותו לאדם הרלוונטי בחברה שיטפל בו, ומשם הוא בידיים טובות. אז סגרנו את הסבב, היו לנו הכנות לפני התערוכה, תקשורת בזמן התערוכה, טאץ' אישי לפולו-אפ, כל מה שנשאר לי זה לאחל לכם שתציגו ותצליחו, ומי שרוצה לפני הכנס או התערוכה הבאה לבחון איזה מין מקשיבנו ולחדד את הכישורים שלו, מוזמן אחר כך להסתכל במצגת ובטח גם יהיה קישור בבלוג של הפורום, לבחן את עצמך, תעברו על זה, דרגו את עצמכם ותראו מה אתם צריכים לשפר. אז תודה רבה על ההקשבה, בהצלחה.